Do the students in your school participate in English class? לא נעים להגיד, אבל כשרואים אנגלית במערכת, לפחות בבית ספר שלנו, זה איך אני מבריז. So you are dealing with huge gaps in English in the classroom. יש שיודעים כבר לקרוא, ויש כאלה שבקושי את השם של האותיות. באמת מאוד מאוד קשה, ולדעתי איך אני עוד הולכת להשתלט על זה, איך הולכת ללמד בכמה רמות. This is a problem. What did you do to solve it? English with גבי. אני חושבת שמבחינתי, כאילו, אם לא היה לי את זה, באמת הייתי מצליחה. איזה שמחה וחשק והתלהבות יש לילדים כשהם עובדים. Tell me more. תמיד, כל בוקר, הם ישאלו אותי, המורה, יש English with גבי? זה אפשרי. זה פשוט מותאם בצורה ממש מושלמת. Remarkable. A real English change revolution.